טוב, אז כעת נעבור למושב שיעסוק בנושא השפעת ההפיכה המשטרית על כלכלת ישראל. אני מתכבדת להזמין אל הבמה את פרופ' יעקב פרנקל, נגיד בנק ישראל לשעבר וחתן פרס ישראל לכלכלה. בבקשה, פרופ' פרנקל. כעת אני מתכבדת להזמין את שלמה דוברת, מייסד ושותף כללי ביולה, יושב ראש דירקטוריון מכון אהרון למדיניות כלכלית באוניברסיטת רייכמן. אפשר למחוא כפיים, חברים. לא להתקמצן על מחיאות הכפיים, זה הדבר הכי חשוב פה בכנס, אז תמשיכו למחוא כפיים. המושב בהשתתפות ובהנחייתו של פרופסור צבי אקשטיין, דיקן בית הספר טיומקין לכלכלה, ראש מכון אהרון למדיניות כלכלית באוניברסיטת רייכמן, לשעבר משנה לנגיד בנק ישראל. בבקשה. טוב, צהריים טובים. אנחנו זמן קצר. השפעת ההפיכה המשטרית על כלכלת ישראל. אנחנו נתחיל בדיון קודם כל על איפה העולם נמצא, איפה ישראל נמצאת בתוך המשבר הזה. לאחר מכן נדבר על איפה הכלכלה הישראלית הצליחה בעשר, חמש שנים האחרונות, ומה התחזיות שכלכלנים עושים כתוצאה מהשינוי בה. הייתי קורא לזה במערכת המשפטית בישראל כפי שהיא מוצעת כרגע וגם אם היא לא קורית ו, ולבסוף נסיים בהצגת ההשפעה על עולם ההייטק במיוחד על ידי שלמה דובט אז ראשון הדוברים הוא פרופסור יעקב פרנקל כבר הוצג בבקשה יענקל'ה תודה רבה. לעונג לא לי להיות פה. אני זוכר את כנס, כנס הרצליה הראשון, והרבה דברים קרו מאז. קרו לאוניברסיטה, קרו לכנס, קרו למדינת ישראל וקרו לעולם. משפט הפתיחה בתחילת הדברים של האלוף עמוס גלעד, הוא הסביר לנו שאנחנו נמצאים היום במצב של התרעה אסטרטגית. ושאלתי את עצמי, התרעה אסטרטגית באיזה תחום? ומעצם העובדה שזו התרעה אסטרטגית, הכוונה היא בעצם בהרבה מאוד תחומים שנושקים ומזינים זה את זה, ומה שאנחנו נעשה כאן היום זה האלמנט הכלכלי. אני מוכרח לומר שזו אכן התראה אסטרטגית ממדרגה ראשונה, ואי אפשר להגזים בנושא הזה. אנחנו יכולים לדבר על תקציב ועל הצורה שהוא מתנהל ועל היפוך היוצרות. בדרך כלל תקציב נולד אחרי הגדרת היעדים, ושואלים מהם מה הכלים שצריכים לאמץ על מנת שהיעדים יושגו, ומפרטים בדיוק איך עוקפים אחרי זה. כאן ההפך הוא הדבר, קודם לוקחים ואחר כך חושבים. אבל אני לא אדבר על התקציב, כי זה, נשאיר את זה למשהו אחר. אני רוצה לדבר על ההפיכה המשטרית. היא הוצגה בתחילה כרפורמה משפטית, וככל שנכנסנו יותר ויותר לפרטים, ראינו שזה בעצם לא בדיוק רפורמה. לא בדיוק משפטית, אלא הפיכה משטרית שמשנה את כל תחומי החיים שלנו, לא רק בפרטים, אלא גם בהתנהלות. מי שהיה כאן הבוקר בהרצאה מאלפת של פרופ' רפי מלניק, שמע סקירה על איך העולם השתנה ואיך כלכלת ישראל משתלבת בו. ואכן העולם שונה לחלוטין. אם היינו מדברים פה, כפי שדיברנו, לפני עשר שנים, חמש שנים, שנה, היינו נותנים לגמרי סקירה אחרת. מה שזה אומר זה שהעולם משתנה. הפעם הוא השתנה בצורה מאוד דרמטית, כי הוא עבר ממשבר אחד למשנהו, המשבר השני נכנס לפני שהראשון נגמר, השובל קישר את שניהם, והיום אנחנו במצב שיש לנו אינטראקציה של כולם. רפיס כינה זאת The Great Financial Crisis, שפקד את העולם הפיננסי ב-2008, 2009, 2010, והעולם יצא ממנו לאט לאט. יצא מהמשבר, אבל לא מהתובנות שהמשבר נתן. וגם לא מהנזילות הרבה שהוכנסה למערכת על מנת להתמודד עם המשבר. ורק יצאנו ממנו, יצאנו, אני מתכוון, העולם, והגיע המשבר של הפנדמיה. והמשבר של הפנדמיה הכניס שוב פעם הרבה מאוד חוסר ודאות, יצאנו ממנו הרבה יותר מהר ממה שציפו, ולא בגלל שההתמודדות הייתה, הכלכלית הייתה מיוחדת במינה, אלא ההתמודדות הרפואית עם החיסונים וכדומה. והעולם התחיל להתאושש מזה והגיעה המלחמה, הגיעה הפלישה של רוסיה לאוקראינה, איתה השפעות גם על סין, בעיית השבבים, בעיית השינוע, בעיית שרשרת הספקה, בעיית המזון, החיטה וכולי. זה הפך את זה למשבר גלובלי. ואנחנו נכנסנו לתוך המערכת הזאת וגם משם התאוששנו. ואז העולם מתעשת, מתאושש. לפני מספר שבועות קרן המטבע הבינלאומית פרסמה את התחזיות שלה לעולם, ומה שאנחנו רואים שאין משבר בעולם במובן הכלכלי, אין משבר בעולם במובן הפיננסי, יש ירידה מסוימת בצמיחה, יש התאוששות, בשנה הבאה יהיה קצת יותר טוב. ואז אנחנו כאן בישראל, out of the blue, מראשית השנה החלטנו שטוב מדי. עוד לא היה בהיסטוריה, הייתי אומר האנושית, אבל לפחות שלנו, לא הייתה סיטואציה שבה הייתה השמדת ערך כה רבה תוך זמן כה קצר על ידי קבוצה כה קטנה עם השפעה כה ממוקדת ללא דיון מספיק ואנחנו עדיין בעיצומו. ואני שואל, כולם יודעים, כולם יודעים איך צריכים לצאת מזה. אז אני קופץ ישר לסוף. איך אתה יוצא מבעיה? אתה משתדל לגשת ל זירו. אבל מה קיבלנו? קיבלנו השהיה. תכף תשאלו אותי, מה זה, אתה איש פוליטי? מה אתה פתאום אתה מדבר כאיש פוליטי? בואו אני אשים רגע נקודה פסיק, נשים סוגריים, ואני רוצה להציג את עצמי בפניכם. אני באמת לא איש פוליטי. נכון, הוצגתי שהייתי נגיד בנק ישראל, לצורך הצדק ההיסטורי, מוניתי על ידי ממשלה מאוד ימנית, על ידי ראש הממשלה שמיר, משם המשכתי דרך כל התקופה של יצחק רבין, ולאחריו שמעון פרס, ולאחריו מוניתי בשנית על ידי בנימין נתניהו, ולאחריו שירתתי עם אהוד ברק, עבדתי עם אריאל שרון ועם אהוד אולמרט. איש מהם לא שאל אותי ולו פעם אחת, האם הצבעת עבורי? מה דעתך הפוליטית? כי המטבע להצלחה באותה תקופה, והם שונים היו מימין לשמאל, משמאל לימין, המטבע היחידי והמשימה היחידה הייתה משימה מקצועית. ועצמאות בנק ישראל הייתה הכתר אה, ש... שעל הראש הזה. ולפתע היום, כל דבר שאומרים, ממתג אותך. אתה ימני, אתה שמאלי, אתה ציוני, אתה לא ציוני. ואני רוצה לחזור למשפט הפתיחה של אוריאל רייכמן, ושחזרו עליו רבים אחר... אחריהם, זו אוניברסיטה שהיא גאה להיות אוניברסיטה ציונית, וזה לא בושה לומר, אני לא איש מפלגתי, אבל יש לי, אני חרד מאוד למה שקורה כאן במדינה הזאת ובסיטואציה הנוכחית. <אז> עכשיו, שאלו אותי אנשים בחוץ, מה זה קשור, מה עניין שמיטה להר סיני? מה פתאום משהו שקורה במסדרונות הכנסת על uh, הפיכה או, או רפורמה משפטית, למה זה קשור לכלכלה? אני מבין זה קשור יפה, זה יפה להיות דמוקרט ליברלי, למה זה קשור לכלכלה? עוד איך קשור? הסיבה שזה קשור זה שאלה שרוצים להשקיע בו חושבים שזה קשור, זה מספיק בשבילי. אגב, הם לא חסרי היגיון, כי מה שהם אומרים, אני רוצה לדעת שזכויות הקניין שלי מובטחות שזכויות הפרט שלי מובטחות, שהערכים של המשטר שאליו אני נכנס דומים לערכים של המשטר שממנו אני בא. אני פשוט רוצה דמוקרטיה ליברלית לפני שאני ניגש לוועדת ההשקעות שלי ואומר לה תשקיעו. יתרה על כך, אני רוצה גם שיהיו נתונים כלכליים נכונים, והנתונים כלכליים נכונים בין השאר אומרים יציבות מחירים, יציבות מוסדות וכולי. העובדה היא מבלי להיכנס לפרטים, אותם משקים שהחליטו ביודעין או שלא ביודעין לסגת מהיותם דמוקרטיה ליברלית לכיוון יותר, לכיוון לא טוב, הפרפורמנס שלהם הכלכלי נפגע קשות. וזה לא שאלה של סטטיסטיקה, זה שאלה של אנשים. העוני באותן מדינות, העושר של אותן מדינות, התדמית של אותן מדינות, האטרקטיביות של אותן מדינות, הירידה מאותן מדינות, אם מותר לאנשים לצאת. זה מה שהיה וזה מה שקיים. מספיק להסתכל על פולין, על הונגריה, על טורקיה, על ארגנטינה. אני זוכר רק שהייתי בדיוק בארגנטינה ביום שהנשיא החליט שהוא רוצה להשתלט על הלמ"ס, על הלשתה המרכזית לסטטיסטיקה. לא עלה בדעתנו שמישהו ירצה לעשות את זה במדינה מתוקנת כמו המדינה שלנו. הנקודה היא, הנקודה היא שהאינטגריטי של הנתונים, האמינות של המערכת, האופק של עושי המדיניות, חוסר הספקות לגבי האג'נדה שלהם, הידיעה שכולם פועלים לצורך המטרה המשותפת, הסולידריות, היא דבר שכן, זה כלכלה. זה כל מה שצריך בכלכלה. ויש לנו מזל יוצא מן הכלל שאנחנו יודעים מה קרה בפולין, הונגריה וכדומה. יש לנו צוהר לעתיד. הפלייבוק או התסריט כתוב. אתה יודע בדיוק מה קורה אחרי שלב א', שלב ב', שלב ג', ואתה לא צריך לגלות את אמריקה בעצמך בגלל שהם עשו את זה כבר בשבילך. אז מה הארגנטיות הזאת להתעלם מעצת כל אנשי המקצוע, מכל המגזרים, ורק על מנת למלא איזושהי אג'נדה משונה. עכשיו, אני גם לא רוצה להיות כל כך קיצוני, אני רוצה רק לומר דבר אחד, מילת המפתח שחזרה בכנס הזה בכל סשן למעשה, בכל מושב, הייתה ניהול סיכונים. ניהול סיכונים כזה או אחר. גם אם אתם חושבים שיש שיפור מסוים בהצעות מסוימות, אם אתם לא בטוחים, אתם צריכים תמיד לשאול and what if. במקרה דנאן, ה-what if אומר עולם אחר לגמרי. איך אני יודע? זה קורה. מאז ראשית השנה, מאז שנולד בחטא התינוק הזה, ההשקעות בישראל ירדו, ההתעניינות בפתיחת חשבונות בנק בחוץ לארץ עלת, עלתה, התוכניות של ההשקעה אצלנו יורדות, ואני יודע את זה, ויש לנו, לנו גם כאן מי שהקים ומנהל קרן השקעות מאוד גדולה, יאמר לכם. אלה שבאים אלינו, נעצרים על יד הגדר ואומרים, אני רוצה לראות. המשקיעים המוסדיים הישראליים, במקום להשקיע בארץ, כבר אומרים, אני רוצה להשקיע בחוץ. כלומר, זה קורה. לא יכול להיות שכולם טיפשים. וגם אם כן, מה זה משנה? הם עושים את זה. ולכן... אני אומר חד וחלק, אסור לנו לקחת את הסיכון הזה, ואסור לנו לכן להמר על כל הקופה. אז אומרים לי, אבל אתם רואים רשויות הדירוג, כשהסתכלו עלינו, לא הורידו את הדירוג. מישהו אמר עוד לא. אז שני, שתי, שתי נקודות. ביקרו אותי וחלק, ואת חלק מהכלכלנים, מזה שאתם אמרתם שישנה סכנה, ציפיות מצדיקות את עצמן ואתם יצרתם את הבעיה. הלוואי וזה היה נכון, כי אז אפשר לתקן את זה בקלות. אז תמיד כשהחזאי אומר החמסין בדרך, תגידו לו שיוריד את הטמפרטורה ופתאום הכל יהיה בסדר. כאשר אתם מציבים תמרורים בכביש, שימו אותו אחרי הצומת ולא לפני הצומת. הרי זה ההיגיון. אבל אומרים כן, אבל לך יש נתונים מיוחדים ואתה אומר להם, מגלה להם את הסוד הכמוס. בעולם של האינטרנט, בעולם של הרשתות החברתיות, בעולם המודרני, אין נתונים שהם פרטיים. יש אמינות של משתמשי הנתונים הללו. ואני הייתי אומר, אנא, אל תנסו להתחבא, תתמודדו עם הבעיה כפי שהם. עכשיו, רשויות האשראי, אכן הם כתבו ריפורט, חלק מהריפורטס האלה תורגמו בצורה זו או אחרת בעיתונות העברית אבל אני ממליץ לקרוא את הנוסח האנגלי והנוסח האנגלי הוא מאוד ברור קודם כל רשות הדירוג מודי'ס שעמדה להעלות את הדירוג שלנו אמרה אנחנו לא מעלים יותר עכשיו ובואו נראה איך שתתנהגו רשות הדירוג השנייה סטנדרט אנד פור אמרה בשלב זה אנחנו לא משנים מדוע כי אנחנו רוצים לתת לכם את ההזדמנות לתקן ואכן נראה מה שיהיה, ביומיים הקרובים יש הצבעות על התקציב, אנחנו נראה איך הוא מתבצע, אנחנו נראה איך הוא מתמודד עם היעדים, ועכשיו אומרים לי שאני רוצה, שאני צריך לסיים בעוד רגע, אז אני אסיים במילה אחת. שנים רבות, במשך כל העשור של שנות התשעים, או בעצם מאמצע, משנת שמונים וחמש עד אלפיים, התמודדנו עם האינפלציה בישראל. וזה לא היה פשוט, האינפלציה ירדה בסוף לרמה של... יציבות מחירים. וזה בייבי מאוד שברירי. והאינפלציה עלתה לאחרונה. ואני חושב שטוב עושה בנק ישראל שמתמודד איתה, טוב עושה הנגיד שלא נרתע מאיומים או מהפחדות, וטוב יעשו אלה שהבעירו את הבעירה, שיפחיתו את האש בבעירה הזאת, ולא יפלו לפרדוקס כשאתה אומר על יד כל שריפה אני רואה את מכבי האש ולכן אני מאשים את מכבי האש <laughs> לא להתבלבל בנושא הזה אני אשב עכשיו רק בכל זאת אם ישאלו אותי ומה צריך לעשות הרי יש כבר השעיה מסתבר שהשעיה זה לא מספיק <coughs> ביטול <coughs> עכשיו אם מישהו חושב שאפשר יהיה להסיר את העננה הזאת מבלי שיהיה ביטול אז הוא באמת נאיבי ולכן, אז מישהו יגיד, כן, אבל אין לי כוח פוליטי לעשות את זה. אני נורא מצטער. אם יש כוח פוליטי להכניס את זה, אז צריך להיות כוח פוליטי להוציא את זה, ואם לא, אז כוחות אחרים יוציאו את זה. תודה רבה. טוב, אני גם ראש מכון אהרון. מכון אהרון עושה, במדיניות כלכלית ועובד עם הממשלה, עם כל הממשלות, לקדם את הצמיחה בישראל ולהקטין את העוני. חשוב אבל לציין, אנחנו גם עוקבים אחרי הנתונים, שהמצב המקרו-כלכלי בישראל בסוף 22 הוא הטוב מכל התחזיות המוקדמות, גם של המכון שלנו. הייתה יציאה מדהימה מהקורונה. בכלל, המשק הישראלי, כמו שסטן פישר נהג להגיד, הוא חסין לזעזועים. ממש. בשש בש... שנים, עד סוף 22, המשק צמח ריאלית 4.2%, אחוז, 2.3, צמיחה לנפש. לא היה כמעט עשור כזה אה, בשנים האחרונות. התוצר לנפש, מנוקק יוקר המחיה, עם כל בעיות יוקר המחיה, צמצם את הפער בעשור האחרון מהמדינות המובילות באירופה, אה, שוודיה, דנמרק, פינלנד, הולנד, שהן מדינות הבנצ'מרק שלנו במכון הארון, מ-30% ל-20%. לא היה כזה, אני הייתי אומר, בשנים, וזה כולל קורונה וכולל שלא היו ממשלות, אולי בגלל זה. בשנתיים האחרונות הייתה ירידה מסיבית בחוב תוצר, מ-72 אחוז אחרי משבר הקורונה ל-61 אחוז, איפה שהיינו לפני המשבר, הכי, הירידה הכי דרמטית בכל מדינות ה-OECD. יש עודף משמעותי מאוד במאזן התשלומים בזכות ההייטק והגז. מדיניות מוניטרית אחראית, החלטה אתמול, אחראית, רצינית, מקצועית. בנק ישראל מוביל את המשק להורדת האינפלציה, כמו הבנקים המובילים בעולם, לקראת ה-2%. מערכת פיננסית, עם כל הצרות, תכף אני אציין עוד נקודות, המערכת יציבה, בזעזועים, נותנת אשראי למשק. אנחנו משק שלא ממונף הרבה. שיעורי התעסוקה היום בישראל הם מהגבוהים ביותר בהיסטוריה. אבטלה מהנמוכות ביותר בישראל. יש לנו בעיה קשה עם תעסוקת גברים חרדים, עם שיעורי תעסוקה נמוכה של נשים ערביות והתגברות חוסר המעש של גברים ונשים צעירים ערבים. חשוב להדגיש שבשונה מהשנים הקודמות, עיקר הצמיחה הזו של ה-4.2% נובעת מעלייה בתוצר לשעת עבודה בפריון. הפער מארצות המובילות הצטמצם ב-10%. בתוצר לשעת עבודה של העובד הישראלי, וכמובן, מי עשה ומה עשה ענף ההייטק שהוא הקטר שלנו? 40% מהצמיחה באה מההייטק. הוא מהווה 17% מהתוצר, התוצר לעובד לשעת עבודה שם היא כפולה מהממוצע במשק, אבל הוא גדל בכמות העובדים ב-6.6% בחמש שנים האחרונות, שש שנים האחרונות. 50% מתרומה על הייצוא ויותר מ-25% מהמס הישיר. בנוסף, יש עלייה פנטסטית, שענף ההייטק כבר משליך על הענפים האחרים. סתם לדוגמה, ענף הפיננסים, הבנקים וכל המוסדות הפיננסיים, התוצר לשעת עבודה עלה ב-13.5% בחמש שנים האחרונות, והצמצום העיקרי הוא כתוצאה, זאת אומרת, הגידול בפריון בא מגידול דרמטי באנשים עם... מה שאנחנו קוראים משלחי, הייטק, משלחי יד הייטק, כלומר יש להם את ההכשרה הדומה לאנשים שעובדים בענף ההייטק, בתוך ענפי הפיננסים, וזה מתחיל להשליח על המשק. ודרך אגב, הממשלה הקודמת עשתה תוכנית להגדלת כמות האנשים עם משלחי יד הייטק, והממשלה הנוכחית באופן מפתיע או לא מפתיע אימצה את זה בתקציב 22, אין על זה חילוקי דעות, אז זה לא בעיתון, וזה מהדברים הטובים שנעשו. בהמשך לדבריו של פרופסור פרנקל, מהי השפעת היוזמה ולמה אנחנו כלכלנים בכלל מדברים על הנושא הזה. אז תראו, <coughs> די ברור שהקטנה מסיבית בהשקעות בענף ההייטק כתוצאה מהמשבר העולמי עשויים להתגבר וכנראה מתגברים כתוצאה מהאי ודאות הפוליטית המקומית, מאחר והשקעות באות, ושלמה ירחיב את זה, ודואגות מאוד לזכויות הקניין. ענף ההייטק הוא ענף אה, מרכזי במשק ובעולם, מבוסס על גופים מוסדיים שרגישים מאוד גם לחברות דירוג, אבל חברות הדירוג נמצאות בדילמה, הן היו צריכות להעלות לנו את הדירוג בסוף 2022. זה שלא העלו את הדירוג כבר זה תוצאה שלילית של מה שקורה אצלנו. בהתבסס על המבנה המיוחד הזה, במכון אהרון עשינו הערכה על השפעת המשבר העולמי וגם על השפעת ה... אי ודאות על רקע המהפכה המשטרית, כלומר גם האי ודאות הזו שנשארת עכשיו, היא, היא מתמשך, היא כבר משפיעה, כפי ששלמה דוברת, יושב ראש המכון, יסביר. אני אתן לכם את הסנאריו החיובי. הסנאריו החיובי לשלוש שנים הבאות אומר שכתוצאה ממה שאנחנו רואים כרגע, אנחנו למעשה, המשק יצמח בממוצע אחוז וחצי, שזה אחוז פחות ממה שצופים לשנה הזו על ידי הבנק המרכזי. ועל ידי האוצר, וההערכה שלנו היא שאם אנחנו נמשיך במצב של האי ודאות המשטרית ואם היא תיושם כפי שהיא אה, נוסחה, היא תגרום להקטנת ההשקעות והיא תקטין את ענף ההייטק ב-7% לשנה, לשלוש שנים הבאות, ואני לא, ואני אשאיר את זה לאחרים לראות מה זה עשוי לעשות הלאה בהינתן מה שקורה בהייטק בעולם. התוצר לנפש להערכתנו ירד, וזה די דומה למשבר הגדול שהיה לנו בזמן האינתיפאדה השנייה. גם בנק ישראל עמד הערכות דומות מאוד על בסיס אותם נתונים של ירידה בצמיחה של בין שתיים וחצי לאחוז וחצי. במשרד האוצר עבודת הכלכלנית הראשית מבוססת על המחקר העולמי שפרופסור פנקל הזכיר אותו, על 08, תוצר לנפש ירידה, שזה דרמטי. המשמעות של זה, כל, כל אחוז תוצר לנפש, זה 17 מיליארד שקל שאנחנו מפסידים. וגם במכון לדמוקרטיה ומכון אהרון עשתה עבודה חדשה שתפורסם בשבוע הבא, שמדברת על השפעות ארוכות טווח בסדרי הגודל הזה. הכלכלנים מדגישים את החשיבות, כפי שנאמר, על הקשר בין יציבות משטרית ו... יציבות בזכויות הקניין והשפעה של זה על השקעות, על חינוך ועל בריאות בציבור. ולכן ברור שיש חשיבות ענקית לחיזוק המוסדות, כפי שנאמר דרך אגב על ידי חברות הדירוג וכל הכלכלנים שמכירים את זה. מילה אחת על התקציב, זה התקציב הגרוע ביותר ב-20 שנה האחרונות, בעיקר בגלל שאין בו רפורמות תומכות צמיחה ומקטינות את העוני, והרבה דברים שיש בו עוד ירחיבו את העוני בישראל. במיוחד בחברה החרדית. אני אגיד את זה בצורה הכללית, בכל אופן, נקודת האור היחידה שתוכנית 500 לחברה החרד, הערבית שנעשתה על ידי הממשלה הקודמת בפנים, וגם אה, אין בו בכלל עידוד לבנייה למגורים, אין בו בעיה עם יוקר המחיה. ואני אגיד את זה רק בסיכום, תראו, המשק נמצא עדיין בנקודה מאוד מאוד חזקה. אם נצליח לא להשהות אלא לחסל את ההצעה, 아, של, של הקואליציה, יוזמת הקואליציה, ואם נקשיב אחד לשני נוכל להתגבר, ואני חושב נוכל גם לצמוח בשיעורים דומים לאלה שצמחנו עד סוף 22. תודה רבה. שלום לכולם. לדבר אחרי שני פרופסורים כאלה מכובדים, אז א', לא נשאר לך זמן, וב', קשה כמובן להתקדם, אבל בכל זאת ברשותכם, אין ספק שליבת ההצלחה הכלכלית של ישראל, אבל הרבה יותר מזה, גם ליבת הלגיטימציה והיוקרה הבינלאומית שישראל זוכה לה בשנים האחרונות, בליבה שלה נמצאת ההצלחה הפנומנלית או הנס הזה שנקרא תעשיית ההייטק הישראלית. אני ברשותכם רוצה רגע להתחיל מהשורה התחתונה ואחרי זה אנסה לתת קונטקסט. בשורה התחתונה פה מדברים כל הזמן על התראה אסטרטגית. רבותיי, זה כבר לא התראה, זה כבר קורה. אם אני אשתמש, זה כנס ביטחוני, הגדר נחצתה, הנזק כבר נעשה, ההשקעות נעצרו, גופים מאוד מאוד משמעותיים, עולמיים. אני שותף מייסד של הקבוצה הגדולה בישראל בעולמות האלה, אני, אני מדבר עם המשקיעים האלה כל הזמן, בכל העולם. ההשקעות האלה נעצרו כבר, ברבעון הראשון ההשקעות בהייטק הישראלי ירדו ב-75% לעומת שנה שעברה, כאשר ההשקעות בהייטק העולמי ירדו ב-50%. הצפי שלנו כרגע זה שאנחנו נרד, נרד לקצב של עשרה אחוז מקצב ההשקעות שהיינו בו קודם, ירידה של 90%. הנזק כבר קורה, זאת לא התראה על מה שעלול לקרות, אלא זה שיקוף של מה שהתחיל לקרות. לכן אני רוצה לשים את הדיון בפרספקטיבה קצת יותר תחופה מאשר דיון תיאורטי על מה עלול לקרות. ברשותכם, כמה מילים על הנס הזה שנקרא תעשיית ההייטק הישראלית. מה שהתחיל בשנות ה-80 כמספר ישראלים, אנשים יקרים כמו דוב פרומן ואנשים אחרים שחזרו לישראל, והתחילו להקים פה מה שנקרא outsourcing או מרכזי מחקר ופיתוח עבור חברות אמריקאיות בינלאומיות כמו אינטל, national semiconductor, IBM, מייקרוסופט וכולי. המשיך בשנות התשעים עם התחלת ה מה שנקרא סטארט-אפ ניישן לנס ראשוני שראינו פה פתאום סטארט-אפים שגדלים וצומחים וחברות רב-לאומיות קונות את החברות האלה וממשיכות ומגדילות את ההשקעות. זה השלב השני של תעשיית ההייטק. אבל האמת שההצלחה הגדולה התחילה בא, אולי בשנת 2000, אולי אפשר להגיד בתקופות 2007, עם התחלת עידן האינוביישן הזה שנקרא social mobile cloud. הכניסה של המצאת האייפון, כניסת הרשתות החברתיות ובניית הענן המחשוב אפשרו האצה דרמטית של, uh, uh, של חברות ישראליות שיכלו למכור את המוצרים שלהם ולהגיע לשוק בצורה דיגיטלית, אבל מה שיותר חשוב, היזמים הישראלים עברו שלב של התבגרות, וזה שלב שאנחנו נמצאים בו כרגע שאני קורא לו Scale-Up Nation. מדינת ישראל היום מצמיחה חברות הייטק, אנחנו אישית מעורבים בארבע חברות שהתחילו באפס, כשהשקענו בהן והן היום מעל מיליארד דולר הכנסות, זה מספרים שלא יכולנו לחשוב עליהם לפני הרבה שנים. שמונים וחמישה אחוז מהחברות הגדולות בישראל, המטה שלהם בישראל, הן חברות שגם המכירות, גם ההנהלה, גם הכספים, הכל נמצא בישראל. רק כחמישים אחוז, למשל מוויקס, הם עובדי טכנולוגיה, והיום כשאנחנו לוקחים את הקטגוריה הזאת, שהיא המעסיק הכי גדול בהייטק הישראלי, של חברות צמיחה ישראליות, מעל חמישים אחוז מהעובדים בהם אינם עובדים טכנולוגיים. האימפקט הכלכלי ורמת השכר של מזכירה בהייטק הישראלי, כמו שכולכם מבינים, היא משמעותית יותר מאשר מזכירה בשאר. <אח> יתרה מזאת, צביקה גם דיבר, אימפקט החדשנות מתחיל לחלחל לשאר הכלכלה. דימיתי באחד מהכנסים של מכון אהרון, שקף שהראיתי בו קטר מאוד מאוד מודרני, שסוחב אחריו קרונות מעשנים כאלה ו... השקף הזה אומץ על ידי קרנית ועל ידי אה, אה, נגידי בנק ישראל, אמיר אחר, אחריה, כ, כדבר שמשקף מאוד את, החברה, את הכלכלה הישראלית. לשמחתי אני יכול להגיד, וזאת אולי אחת ההזדמנויות הגדולות ביותר, כמו שצביקה דיבר על הדוגמה של הסקטור הפיננסי, שהחדשנות הזאת מתחילה לחלחל לשאר הכלכלה הישראלית. ואני חושב שהפוטנציאל כאן הוא יוצא דופן. אבל לצערי, ואני אדם מתון, מי שמכיר אותי, אני אדם מתון, אני אדם אופטימי, אחרת לא הייתי 40 שנה בהייטק. לצערי אנחנו באיום קיומי משמעותי על תעשיית ההייטק. לא איום אה, תיאורטי, איום קיומי שאנחנו רואים אותו כנגד עינינו. כשאתם רואים מאות אלפי ישראלים צעירים ברחובות, אה, אני, אני כבר עשרות שנים פעיל בזירה הציבורית, ולצערי uh, היה לי קשה מאוד לשכנע את אנשי ההייטק בכלל להתעניין במה שקורה בישראל. ופתאום אני רואה עשרות אלפי צעירים ברחובות, רובם מתעשיית ההייטק, חלק גדול מהיזמים המצליחים ביותר בהייטק הישראלי, בחודשים האחרונים לא עושים שום דבר אחר כמעט מאשר להיות במחאה. למה? כי הם רואים את מפעל חייהם נהרס מול עיניהם, ואני באמת מנסה לא להשתמש במילים דרמטיות. עכשיו אני רוצה רגע להסביר למה זה קורה. יש בתעשיית ההייטק הישראלית ובהצלחה שלה, יש ארבעה רכיבים מאוד משמעותיים. הרכיב הראשון ואולי החשוב ביותר הוא היזמים. בסוף, בניגוד לתעשיות אחרות, אתה מקים תעשיית אה, אנרגיה, תעשיית אה, טקסטיל, ריטל וכולי, אלה תעשיות שיש בה מנהלים ואנשים וכולי. תעשיית ההייטק מבוססת על מספר מצומצם של יזמים מבריקים אתמול השתתפתי, או שלשום השתתפתי בלוויה של זוהר זיסאפל. איש ענק שבזכותו יש תעשיית תקשורת בישראל. אם גיל שווד לא מקים את צ'ק פוינט, אין תעשיית סייבר בישראל. התלות, בניגוד לתעשיות אחרות, התלות של תעשייה כמו ההייטק ביזמים, תוציאו כמה עשרות יזמים מישראל, אין תעשיית הייטק בישראל יותר. אין מה לעשות, זאת איננה תעשייה ש של מספרים ושל מסה ושל מודלים כלכליים רגילים. האותה, אותה יזמים יוצאי דופן שחושבים מחוץ לקופסה, שיש להם תעוזה, שיש להם אומץ, שיש להם אה, אה, כמעט אה, רצון בלתי, אה, אה, בלתי מושג של לשנות את העולם, אלה היזמים שעומדים בליבה של התעשייה הזאת. הח המרכיב השני זה כוח האדם. ואין ספק שבישראל יש יותר מהנדסים פר קפיטה מאשר כל מקום אחר בעולם. אין ספק שהיכולת שלנו להגדיל את כמות, ש... שוב, פעולות שנעשו בעש... בעשרים שנה האחרונות, ההכפלה או שילוש של חמש יחידות מתמטיקה, ראינו את הגידול המשמעותי, ובעצם ההייטק הישראלי כבר שנים בעצם מוגבל ביכולת שלו לצמוח, בגלל שאין לנו מספיק מהנדסים ומספיק אנשים. צביקה כבר דיבר על התקציב הנוכחי והמסר שעולה ממנו לגבי היכולת שלנו להמשיך ולהגדיל את כוח האדם הזה. החלק השלישי שהוא לא פחות חשוב הוא הנגישות שלנו לשווקים הבינלאומיים והחלק הרביעי זה המשקיעים הזרים. 92 אחוז מהכסף בשנת 21, כמעט 30 מיליארד דולר הושקע בישראל. 92 או 93 אחוז באו מחוץ לארץ. אין משקיעים מקומיים ישראלים, לא, בטח לא בהיקפים. מי שמימן את ההקמה של כל התעשייה הזאת זה משקיעים זרים, שבאו לכאן לא בגלל ציונות, אלא באו לכאן בגלל שיש כאן חדשנות יוצאת דופן והם ראו יכולת לייצר תשואה מאוד מאוד מש, מש, משמעותית. המשקיעים הזרים האלה היום יושבים על הגדר ומאוד מאוד מודאגים היכולת שלה, שלהם להמשיך ולהשקיע במדינת ישראל. אם ישראל תאבד את הלגיטימציה של כמדינה ליברלית דמוקרטית עם מערכת משפט תקינה, עם יזמים שרוצים להמשיך ולחיות בה, המשקיעים הגדולים לא, לא יהיו בה. אבל אני רוצה להוסיף עוד משהו אחד שהוא מאוד חשוב. יש כאן קונטקסט. הקונטקסט הוא המשבר הבינלאומי. אני יודע שדיברתם על זה הרבה ובכל זאת, ואני קצת פחות אופטימי מ... ממה שיעקב פרנקל, פרופסור פרנקל ציטט את ה-IMF. אנחנו נמצאים כרגע במשבר כלכלי עולמי, יש פה נסיגה של גלובליזציה, בעיות גיאופוליטיות, סין ארצות הברית, יש פה אינפלציה אמיתית שלא הולכת לשום מקום עם ריבית גבוהה שמייצרת תשואה uh, חסרת סיכון הרבה יותר גבוהה לעומת 20 שנה האחרונות שהריבית הריאלית בה היא פחות מאחוז אחד. אבל קורה עוד משהו אחד ספציפי בעולם הטכנולוגיה. אותו צונאמי טכנולוגי שכולנו הרגשנו שהתחיל ב-2007 עם האייפון ועם הענן ועם ה-social networks שהושקעו בו כאחד וחצי טריליון דולר בעולם על אותן פלטפורמות כמו גוגל ואפל וכולי ויצרו חברות ענק כמו נטפליקס ואובר וסטרייב וחברות אדירות ה-innovation cycle הזה מתחיל לטופלתו, -לטו, להתיישר ולרדת ואנחנו רואים האטה בלי קשר למהפכה המשטרית, בלי קשר... לישראל, אנחנו רואים מעטה בכל העולם. יש Innovation Cycle חדש, AI, שהוא הולך להיות לדעתי האישית הכי גדול והכי משמעותי, הרבה יותר משמעותי מהאינטרנט, הרבה יותר משמעותי מכל מה שראינו עד היום. אבל בטרנזישן הזה, וכל ההיסטוריה מראה את זה כשעברנו מסלולר לאינטרנט, מאינטרנט לסושיאל מוביל קלאוד, בכל טרנזישן כזה יש משבר בתעשייה. כי הפלטפורמות עוד לא ברורות, המודלים העסקיים עוד לא ברורים, AI עדיין לא בשל. הוא מאוד מעניין והוא מאוד מבטיח. מדינת ישראל הצליחה היסטורית לצלוח את כל אחד מהטרנזישנס האלה. אנחנו היום אה, נמצאים במצב שבו כמות הכסף שזורם לתעשיית ההייטק מצטמצם בעולם בצורה משמעותית. אנחנו צריכים להתחרות מול אה, מיטב המרכזים בעולם שכולם היום רוצים לפתח את תעשיית ההייטק, ודווקא בתקופה הזאת ובעת הזאת, ממשלת ישראל פותחת במתקפה חזיתית על כל המוסדות של מדינת ישראל. אני חייב להגיד, רבותיי, זה לא רק הרפורמה המשפטית, זה ההתקפות שראינו על הצבא, על בנק ישראל, על הלשכה הסטטיסט, הסטטיסטית וכולי. יש משהו הרבה יותר בסיסי שמרגיש שמאיים פה על האופי הבסיסי של מדינת ישראל. התוצאה של זה היא מאוד ברורה. כרגע, בייחוד אותם sovereign wealth fund ו-endowment, אותם patient capital שכל כך חשוב בטרנזיקטים האלה, משקיעים ממקומות כמו האמירויות, כמו סינגפור וכולי, עצרו לחלוטין את ההשקעות בישראל. כבר עכשיו. Get your house in order, זו, זה המשפט שאנחנו שומעים כרגע כבר עכשיו, רבותיי. זה לא התראה על מה שיהיה, זה שיקוף של מה שקורה כרגע. ודווקא בתקופה הזאת, דווקא בהקשר הזה, עכשיו, אני רוצה להאמין, ואני אומר את זה גם על סמך הרבה, לא מעט שיחות גם עם הצד השני, יש פה הרבה מאוד unintended consequences. אני לא חושב שמי שהתחיל פה את הרפורמה המשפטית, אני חושב שהוא עשה את זה בגלל צרכים פוליטיים, ובגלל אידיאולוגיה, ובגלל אה, אמוציונליות ודברים אחרים. הוא לא התכוון לא לדיקטטורה ולא להרוס את הכלכלה, אבל זאת התוצאה. אני גם יצאתי אחרי הרבה שנים שלא דיברתי בתקשורת, והחלטתי כן להופיע בתקשורת, ואנחנו... כל התעשיית ההייטק נמצאת היום בתחושת דחיפות גדולה, כי לזמן שעובר יש משמעות. אנחנו לא צריכים השהיה, אנחנו לא צריכים הידברות, אנחנו צריכים פתרון. וחלק גדול מהפתרון יצריך חשבון נפש של כל החברה הישראלית, של איזה סוג מדינה אנחנו רוצים. כשאני שומע אנשים צעירים שמתחילים לדבר, אבל זה לא יעזור כלום בגלל הדמוגרפיה, אני לא מוכן לקבל את זה. יש הרבה חרדים ודתיים ואנשים מהימין שמרגישים בדיוק כמונו לגבי מה שקורה כאן, ואסור לנו לחשוב שהדמוקרטיה הליברלית היא נכס של חלק אחד של הציבור, הוא נכס של כולנו, ואני עדיין מאמין ברוח הישראלית ומאמין שנצליח וננצח את זה. תודה.